ביתו של המחבל אחמד ג'ראר בג'נין הרוס כולו. אלה המראות לאחר לילה סוער. מבצע ההשתלטות של חוליית המרצחים של הרב רזיאל שבח זכרו לברכה החל כשעה לפני חצות. השב"כ סיפק מידע מודיעיני והמשימה הוטלה על לוחמי הימ"מ. תחילה הגיעו הלוחמים לתחנת דלק, עצרו חשודים ומשם המשיכו לביתם של המחבלים. הכוחות צרו על הבית שבו על פי המידע המודיעיני הסתתרו הרוצחים. בחילופי אש עם המחבלים נפצעו שני לוחמי ימ"מ, אחד קשה, השני קל, לפחות מחבל אחד חוסל. צה"ל הזרים כוחות גדולים לתגבר את לוחמי הימ"מ, ועוד פלסטינים יצאו להתעמת עם הלוחמים. עיקר העימותים היו באזור מחנה הפליטים ג'נין. הכוחות צרו על ביתו של המחבל אחמד ג'ראר, בני משפחתו נקראו לפנות את הבית, ואז החלה תרגולת המכונה סיר לחץ. דחפורים הובאו למקום והחלו להרוס את הבית. בתקשורת הפלסטינית פורסם כי המחבל שחוסל הוא אחמד ג'ראר, בנו של נאסר ג'ראר, מחבל בכיר בעז-א-דין אל-קסאם, שחוסל במהלך האינתיפאדה השנייה בשנת 2002. ברשתות החברתיות פורסמו כרזות על השהיד בן השהיד. חמאס נתן את חסותו למחבלים. הכוחות עיכבו לחקירה בשטח את בני משפחת ג'ראר, בבוקר הם שוחררו. זה מה שסיפרה אמו של המחבל. העימותים נמשכו עד שעות הבוקר. הפלסטינים דיווחו על נפגעים רבים ועל 3 בתים הרוסים. הם בשלהם טוענים כי מדובר בפרובוקציה של ישראל. إنه إحنا فقدنا الثقة بترامب وبأمريكا لأنه انحاز لإسرائيل. بدهم يردوا علينا بهاي الردة. לפני יציאת הכוחות צה"ל עדכן את הפלסטינים על מחבל הרוג שפונה מן השטח, אחמד איסמאעיל ג'ראר, בן 21, בן דודו של מי שדווח קודם לכן כי נהרג. שניהם, מתברר, נושאים את אותו השם. כוחות צה"ל ניסו לאתר עוד מחבלים הרוגים מתחת להריסות הבתים. בבוקר הוחלט לפנות את הכוחות מן השטח ולהעביר את האחריות על הזירה לרשות הפלסטינית. פינוי הלוחמים היה מהיר, המהלכות תקפו מתפרעים את הכוחות. מבצע החיסול והמעצר של הרוצחים של הרב רזיאל שבח הסתיים בהצלחה כמעט מלאה.